קילו בורי ודניס תכונים, תוסיף לי שם בצל מגורד, כוסברה, קצוצה, פיפה שחור, קורקום, מלח וקמח מצה שמן זית, ללש, ללש, איזה יופי, אתם נחשים מה זה, כן, קציצות דגים, איך הוא מקדרר, איזה כדרור משגע את הגוף פנעניה, על הכדרור אני חושב, איזה כדרור מהמם, מה אכניס את זה למקרר לחצי שעה להתייצבות, לוקח שתי קופסאות חרוזי, ושוטף אותם, ושם גם מים חמים, למה להוציא את המרירות? הוא לוקח את הפיפה שושקה שלנו, חותר אותם גס, אל תיבעלו מהגסות, כי גם אני איש גס וגם ארס, ולוקח את הפיפל החריף, ופיפל יבש מוסיף לסיר עם השמן זית, איזה יופי, מה זה גבעולי כוסברה, יאו, מוסיף לבפנים, מעלה את זה לאש, בשל, בשל, ומהרבה מוסיף את התבלינים שלנו, פפריקות, מלח, סוכר, כוסברה יבשה, וכף הריסה, והנה החרוזית נכנסת לבפנים, מוסם את השינשון, שם את התבלינים, הרבה מוסיף כף רסק, וארבע עגבניות מגורדות, איזה יופי, ממלא במים, מוסיף את הקציצות, מבשל 40 דקות, ויש לנו קציצה נמוכה ומטורפת, תראו את הביס, שם!